ערב טוב, נשים נפלאות. היום אני נרגשת במיוחד, כי היה מפגש מאוד גדול, למרות שאמרתי ששישה זה הכי טוב, אז היה מפגש מאוד גדול, ואני רוצה לספר לכם שהתהליך הוא שכל מי שמרימה כפפה ויוצרת מפגש, מקבלת באופן אישי ממני הדרכה איך לנהל את התהליך כדי שלא יהיה משעמם, כשלא נדבר על רופאים, כאבים וקרחצן, אלא נדבר על דברים מעניינים ושווים, ונוכל תוך כדי השיחה הזאת ליצור תקשורת ממש טובה, ונדע מי המדבר, מי כל אחד שמדבר, מהו, מי הוא ואיך הוא. למה? כי יש כללים. אז אני אלמד אותו, את מי שמרים את הכפפה, הוא יהיה המנהיג של אותו מפגש, הוא יקבל את כל הקלפים הנכונים ליצור מפגש יוצא מן הכלל. ואני מבטיחה לכם שיהיה לכם ממש ממש כיף. אז לכן אני לא זורקת אתכם למים ומשאירה אתכם ככה. אתם תלמדו כל פעם מישהי אחרת שתעשה מפגש נוסף. אז אני מודה לכם שאתם איתי, אני מודה לכם שאתם בחיים שלי. היה לי מאוד כיף היום לעשות שיח עם כל הזה, צילמו לי ועשיתי שיחות וידאו ודיברתי עם כל הבנות שנפגשו. כי נורא חשוב לי היחס האישי. למרות שאני לא יכולה כרגע פיזית לחבק את כולם, אני מחבקת אתכם מכל הלב. אז נשיקות, ופעם הבאה כל מי שלוקחת על עצמה מפגש, שתדע שהיא מקבלת המון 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 טיפים. איך ליצור מפגש ממש מוצלח. ביי.